האם ראוי שכל לומד תורה יחדש כיד השם הטובה עליו פירושים על התנ״ך? כי אמרו לי יש אפילו אתר, לא יודע איפה, כל מי שיש לו פירוש שולח שם, וככה התורה מתרבה בישראל. בכל תשובה, זו אופנה חדשה ללמוד כך תנ״ך. יש שלושה אופנים בלימוד תנ״ך. כשאנחנו אומרים חדש, הכוונה 50 שנה, 100 שנה, כן. שיטה ראשונה זה ללמוד תנ״ך מתוך אמונה. מתוך אמונה בשם, מתוך אמונה בנביאים, מתוך אמונה בבעלי רוח הקודש שכתבו שם וכו'. שיטה אמונית. שיטה שנייה, שיטה מודרנית. כל פירוש הגיוני, שכלי, שאני מצליח להדביק בתוך הכתוב, זה פירוש. מה אתה רוצה? זה נמצא לפנינו ואני מסביר. זה שיטה מודרנית, שכלית. שיטה פוסט-מודרנית. אני לא מפרש את הכתוב, אני מוצא את עצמי בתוך הכתוב. השיטה האמונית אומרת דבר כזה. אתה לא יכול לפרש כל דבר, אתה צריך להבין מה כוונת הכותב. מה כוונת שמואל הנביא? מה כוונת שלמה המלך? מה כוונת ריבונו של עולם בחומש? זה הפירוש. כוונת הכותב. איך אפשר לדעת? נראה. שיטה ב' זה טקסט שמונח לפנינו. וכל אחד, הטקסט הוא חומר גלם. מהרגע שהטקסט יצא מידי הכותב, הכותב כבר לא יכול להתערב, מותר לי לפרש איך שאני רוצה, בתנאי שזה הגיוני ושכלי. ואם אתה מפרש אחרת ממה שהוא כתב, זה בעיה שלו. היה צריך לכתוב בצורה אחרת. מהרגע שהוא כתב, הוא כתב. כמו שטרות. אני כותב שטר, אתה תשלם לי 100 שקל לחודש. נו, תשלם לי. לא, אתה... אני משלם לך 100. לא, התכוונתי רק שנה ראשונה. זה לא כתוב. כתבת, כתבת. אם לא, לא הייתי מסכים. חוזה. שיטה שלישית, הטקסט לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה אני. ואני עסוק באני שלי. בהרגשה של האני וכן הלאה. ואני מחפש את האני שלי בטקסט. דוגמה. מה אתה חושב, אדוני,
איך זה יכול להיות שאברהם אבינו הוא בא לספוד לשרה ולבכותה? הוא היה בחברון והייתה בבאר שבע. למה הם לא היו באותו מקום? כנראה היה מתח ביניהם. נכון, אדוני, יש מתח בינך לבין אשתך? איך נרגשת? ברור. כלומר, במקום אבחון פסיכולוגי יקר ומשעמם, אדם יביאו לו טקסט והוא ימצא את עצמו שם. ומה אתה אומר, אדוני? אברהם אבינו, הוא היה ימני. לכן הוא גר בחברון. שרה אמנו, היא הייתה בעל מגמה חברתית. לכן גרה בבאר שבע, שזה יותר, מה? פריפריה חברתית. נכון, אדוני, אתה פריפרלי? איך ידעת? נו, באמת. כן, התבלבלתי, אפור. שרה היא הייתה מתנחלת, ואברהם אבינו היה פריפרי. קיצור, זה שטויות. זה כמו טסט רוכשך. לוקחים דיו, רק שחור או כמה צבעים, עושים כתמים, סוגרים, פותרים, יש כל מיני צורות. מה אתה רואה פה? אני רואה את הלב, אני רואה פרפר, אני רואה זה, אני רואה זה. על פי מה שהילד רואה, מאבחנים אותו. זה כבר לא קיים, טסט רוכשך. פעם היה קיים, עכשיו זה לא שווה. אם כן, הלימוד השני, זה לא לימוד תנ"ך. זה אתה, איך אתה יודע שזה כוונת הכותב? אבל איך אני יכול לדעת? הוא מת. הוא מת, אבל התלמידים שלו לא מתו. אבל התלמידים כבר מתו. כן, אבל התלמידים של התלמידים, וזה תורה שבעל פה. התורה שבעל פה, היא מוסרת לנו מה כוונת הכותב. עין תחת עין. עין תחת עין זה ממון. איך אתה יודע? ריבונו של עולם אמר לי, אוקיי? משה רבינו על המרום, מה שהם אמר, מה אתה רוצה? כל יין וכל שחר לא ישתה נזיר. אומרים חכמים, לא, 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 אפשר לשתות בירה. שחר זה יין משקר. אבל אפשר גם, אסור לאכול ענבים, שזה לא משקר, או מיץ ענבים. וקראים אומרים, הוא היה בספר הכוזרי ג', אומרים לו, אפשר לאכול ענבים, אפשר לשתות יין, שלא תוסס, אבל אסור לשתות אלכוהול. הרי זה הגיוני, לא? הגיוני. זה אלכוהול, הוא משבש, מה אתה רוצה מענבים? אתה מאוד הגיוני, אדון קראי, אבל אתה לא מעניין אותנו. מה שמעניין אותנו, מה הכוונה של ריבונו של עולם. וזה משה רבינו על המרום, וקיבל בתורה שבעל פה. והדבר השלישי, בכלל זה לא מתחיל. זה לא לומד תנ"ך. זה לומד את עצמו. אני לא נגד שאדם ילמד את עצמו. זה טוב שאדם עושה חשבון נפש, מכיר את עצמו, מתקן, יפה מאוד. אבל מה זה קשור לתנ"ך? שמה תאמרו? רבי אברהם בן עזרא כמה פעמים מציע פירוש אחר מפירוש חז"ל, וגם הוא מביע ביקורת על פירוש חז"ל. תשובה. אז הוא לא חז"ל? אז הוא לא תורה שבעל פה. הוא לא תורה שבעל פה נקודתי, הפירוש הזה. אבל תורה, הוא תורה שבעל פה כוללני.
הרי בתורה שבעל פה יש הרבה פירושים. וכל הפירושים הם תורה שבעל פה. אז רגע, איך יכול להיות כמה פירושים? אז מי שכתב, הוא התכוון לכמה דברים? בוודאי. גם אנחנו אנשים פשוטים. לפעמים אומרים משפט, ונתכוונים בבת אחת לכמה דברים. יש אורח, איש אומר לאשתו, מה השעה? 12:30 בלילה. הוא התכוון שני דברים. א', לדעת מה השעה, ב', לרמוז לאורח שאנחנו מודים לו מאוד על הביקור. הוא התכוון לשני דברים. מה, אי אפשר לחשוב שני דברים בבת אחת? או שלושה, או ארבעה, או לומר דבר כל כך עמוק, שאנחנו אנשים פשוטים לא מצליחים לנסח אותו בניסוח אחד, אלא רק חלק, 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 חלק. אז רבי אברהם בן עזרא, הפירוש שלו הוא לא כפירוש הזה של חז"ל, אלא כפירוש אחר של חז"ל. אז זה בסדר. מותר לראשונים לומר, הלכה כאביי, כרבא ולא כאביי. מותר לראשונים לומר, הסוגיה הזאת יותר פשוטה, והסוגיה דה הזאת יותר פשוטה, והדה הזאת יותר מוקשה. הרי צריך להכריע. מותר. זה תורה, זה תורה, זה קדוש, זה קדוש. זה יותר מוקשה, זה פחות מוקשה. כן, אבל איפה הדברים שרבי אברהם בן עזרא התבסס עליהם? תראה לי, איזה חז"ל. תשובה, אמרתי, חז"ל לא אמרו את זה בפירוש. אבל אם היית שואל אותם, הם היו אומרים לך. למה לא אמרו בפירוש? כי חז"ל הם לא חתמו חוזה שחייבים לכתוב הכל. 70 פנים לתורה. אז במדרש ובגמרא על כל פסוק יש 70 פנים? לא. גם בגמרא. רבי יוחנן בריש לקיש, כל דבר שריש לקיש אמר, כל דבר שרבי יוחנן אמר, ריש לקיש הקשה, לא זוכר, 24 קושיות, ותרץ 24 תירוצים, ככה כתוב בגמרא. פתחתי גמרא, לא מצאתי. לא מצאתי כל פעם שריש לקיש, רבי יוחנן אמר משהו, 24 קושיות. מה? ורבינה ורבה שהם חייבים לכתוב הכל? מה זה אנציקלופדיה? הם לא כתבו. הם החליטו מה לכתוב, מה לא לכתוב. אבל האמוראים אמרו הרבה מאוד דברים שלא כתובים בגמרא. לפעמים רבנן סבוראי, תלמידי האמוראים, אומרים משהו, אומרים, שמענו בבית המדרש. אצל מורי ורבי האמורא. אז מה זה לא כתוב? רבינו ברש"י, אין לי חשבון, מה לכתוב, מה אני לכתוב? מה יכתובו כל מה שאמרו כל המוראים? אז יהיה לך ש"ס לא 2,100 דפים, אלא 210,000 דפים. גם ככה זה קשה ללמוד הכל. זאת אומרת, אל תיתן רעיונות. אז רבי אברהם בן עזרא, הוא מתבסס על דברים שחז"ל לא אמרו. אבל יכלו לומר. איך הוא יודע? כי הוא רבי אברהם אבן עזרא. ולכן הוא יודע דברים שחז"ל לא אמרו, אבל יכלו לומר, אם היו שואלים אותם. אגב, חכמים בגמרא דיברו על החשמל? לא. אז איך אתה יודע מה הם אומרים? אם היו שואלים, זה מה שהם אומרים. איך אתה יודע? מכיר אותם. למדתי הרבה מדבריהם. מהר"ל, תלמיד. זה לא רק מי שזוכר כל מה שאמר רבו, אלא כל דבר שרבו לא דיבר על זה, כי זה לא עמד על הפרק,
התלמיד יודע מה הרב היה אומר אם היו שואלים אותו. כי הוא ירד לסוף דעת רבו. כי יש לו רק, לא רק אוסף דברים שאמר רבו. הוא הפנים דרכי חשיבה של רבו. המכונה ילל. יודע להסתדר לבד. אם התלמיד הוא לא יודע לבד מה היה אומר רבו, אז הוא לא תלמיד. אז כל התורה שבעל פה נופלת. כי חכמים לא דיברו על החשמל, וחכמים גם לא דיברו מה להצביע בבחירות היום. מסיבות שונות. אבל אני חייב לומר, מה הם היו אומרים אם היו שואלים אותם. וזה רבי אברהם בן עזרא יודע. ומה שהם אמרו, זה יותר מוקשה ממה שהם לא אמרו ויכלו לומר אם היו שואלים אותם. מה עשה? בתלמיד מישיבה אחרת, שבא לשיעור של רבינו הרב ציודה, לא תלמיד מרכז הרב, התעניין, רצה ללמוד. שאל את הרב ציודה. איך רבי אברהם בן עזרא? לא, מספיק. איך אבן עזרא? חולק על חז"ל. אמר לו הרב ציודה, כשמזכירים אבן עזרא, צריך יראת שמיים. כן, אז איך הוא חולק על חכמים? אי אפשר לחלוק על חכמים. לפני שאתה שואל שאלות על רבי אברהם בן עזרא, אתה צריך חרדת קודש מבני רבי אברהם בן עזרא. אבל איך הוא חולק על חכמים? אמר לו, יש לך חרדת קודש מפני רבי אברהם בן עזרא? אמר, לא. אמר לרב ציודה, אז אין מה לדבר. אבל אם רבי אברהם בן עזרא, אם אבן עזרא חולק על חז"ל, זה אפיקורסות. כשהוא אמר את זה, רב ציודה סובב את הראש לכיוון אחר ושתק. 5 דקות, 10 דקות. הוא לא ימשיך את השיעור עד שתצא מפה. עוד 10 דקות. הוא לא ימשיך את השיעור עד שלא תצא מכאן. אחרי חצי שעה הוא אמר, סליחה. לא לי אתה צריך לומר סליחה. אתה חולה וצריך טיפול פסיכיאטרי. אתה חולה נפש. אתה צריך לקחת 10 אנשים וללכת על קברו של רבי אברהם בן עזרא לבקש ממנו סליחה. אתה חולה נפש. הוא לא ימשיך עד שתצא מפה. בסוף הוא יצא. במקרה הכרתי אותו. אמרתי לרב ציודה, הוא באמת רוצה ללמוד. כן, כן, טוב מאוד שרוצה ללמוד. אבל קודם הוא צריך קצת דרך ארץ, קצת חרדת קודש. אם כן, גם השם ישמואל אומר דבר כזה. אם יש אחרון, שחולק על ראשון. מה הלכה? הראשון. אבל זה מחלוקת הפוסקים. יש אומרים, גם אם האחרון חולק על ראשון, הלכה כאחרון. איך זה יכול להיות? תירוץ ראשון, אומר השם משמואל, אתה חושב שהאחרון הזה לא ידע את הראשון הזה? אתה חושב שאתה גילית אותו באמריקה? ובטח הוא ידע. הוא ידע את הראשון הזה, הוא ידע את הקושייה, ויש לו תירוץ לקושייה. הוא דוחה, השם ישמואל. אם יש קושייה, ויש לו תירוץ לקושייה, הוא לא היה צריך לדלג את זה ולהשאיר אותנו בבוץ. היה צריך לומר, הוא משם לא קשיא. הוא לא חייב לתרץ, אבל יגיד, הוא משם לא קשיא. דוק, הוא דוק ותבין. אלא הוא אומר, האחרון הזה שכח את הראשון. זה קורה ששוכחים. גם גדולי עולם שוכחים. בספר שם הגדולים יש קונטרס עליהם דבר, רשימה של דברים ששכחו, תנאים, אמוראים, ראשונים וזה. ורב מימון כתב קונטרס גדול, דברים שהשם הגדולים
שכח להזכיר ששכחו. הוא שכח את הראשון הזה. אז אם הוא שכח את הראשון הזה, ודבריו נסתרים מהראשון הזה, אז דבריו בטלים? לא! הוא למד כל הגמרא. הוא יודע כל הגמרא מראש עד סוף. ויש לו, והוא הוציא את זה מכל הגמרות. אז ודאי יש לו תירוץ לדברי הראשון הזה. זה הכל. אבל בשביל הוא לא זכר דברי הראשון. זה מדובר באחרון שיודע את כל השס. אתה רוצה לחדש חידוש, פירוש על, על, על הפסוק, זה בתנאי שאתה יודע את כל הפסוקים. כי צריך לבדוק אם הפירוש הזה מתאים לכל הפסוקים. ואתה יודע את כל הגמרות, וכל המדרשים, וגם הוא יודע הרבה הרבה ראשונים. אם לא, איך אתה יודע שזה לא סותר? יש מקום לעוד פירושים. אמרנו 70 פירושים, ולא כתבו כל ה-70. יש אומרים 70 כפול 60 ריבו, 42 מיליון פירושים. לא כתבו כל ה-42 מיליון. אבל אתה צריך להיות בטוח שזה לא סותר. השח על השולחן ארוך, הוא מביא דברי ראשונים, מסכם, מסכם. לפעמים הוא כותב חידוש. כל פעם שכתב חידוש, עבר מהר על כל השס חצי שעה, לראות אם זה לא סותר. כן? לא. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. יכול להיות שאחד טועה. זה נקרא תלמיד טועה. אבל יכול להיות שהם לא טועים. עובדה שהרבה תלמידים היו למשה רבינו, ויש 70 פנים לתורה. כל אחד, פן אחד. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל מה אמר הרב? הרב אמר דבר מורכב. הרב, זה מותר או זה אסור? הרב אמר, אתה רואה, הוא אמר מותר. אמנם זה לא התאר פשוט, אבל הוא אמר, לא נכון, הוא אמר אסור. אמנם יש פנים לכאן ולכאן, אבל סך הכל הוא אמר אסור. הוא רק אמר, לך תדע מה הכוונה שלו. קל וחומר, אם הוא אומר דברים מאוד מורכבים, והמצב עכשיו הוא לא זהה, אז לכן, יכול להיות ככה, יכול להיות ככה. 70 פנים לתורה. כן. לפני שאתה אומר לא מצאנו, אתה צריך לעבור על כל הגמרות וכל הראשונים וכל האחרונים. לפעמים יש המוראים שחולקים על תנאים. זה נדיר, אבל זה קורה. על הגמרא אי אפשר לחלוק. כי קיבלנו רבה שברבינה. האם אסור לחלוק על המשנה? הרמב"ם אומר, אסור לחלוק. למה? אומר הכסף משנה, קיבלו. איפה קיבלו? איפה זה כתוב? שולחן ערוך, חושן משפט, קפה. כתוב שאחרון יכול לחלוק על ראשון. מותר לנודע ביהודה לחלוק על התוספות. אומר הגרא, לביור הגרא, הוכחה, המוראים שחלקו על תנאים. אבל זה רק בקושיה אלימתא. כלומר, יש לו הוכחות מברזל. אז הוא יכול. הרי אתה רואה במשנה שתנאים אחרונים חולקים על תנאים ראשונים. ובגמרא שהמוראים האחרונים חולקים על המוראים הראשונים. המרחק הוא יותר גדול בין הדור הראשון של המוראים והדור האחרון של התנאים.
וחלקו. אז גם האחרונים יכולים לחלוק על הראשונים. גם יש באיגרות החזון איש. האם אחרון יכול לחלוק על ראשון? הוא עונה, תראה, הוא לא חייב להראות שהוא צריך טיפול פסיכולוגי. כלומר, תיאורטית כן. אבל למעשה, מי שיעשה דבר כזה, יש לו בעיה נפשית. בעיה פסיכולוגית. הוא לא מבין איפה הוא עומד, איפה. אז למה הגרא לפעמים חולק על ראשונים? אתה עוד לא הגרא שב ושב. אתה פעם, ישבתי באיזה, היו שם אנשים מודרניים. אחד אמר, הרמב״ם, זה לא שווה מה שהוא אומר. אמרתי, איך אתה מדבר על הרמב״ם? אמר, גם הרב"ד מדבר ככה. אמרתי לו, אתה עוד לא הרב"ד. לרב"ד מותר לדבר ככה. אתה לא יכול ככה לדבר על הרמב״ם. אם לא, הוא צריך טיפול פסיכולוגי. אבל כמובן, מודרני זה לא ככה. או פוסט-מודרני. יש באינטרנט מאמר של פרופסור שמלמד 40 שנה, יש צוציק בן 16, כותב, אתה אידיוט. אז זה ככה בכל המקצועות. כל אחד רופא, כל אחד יודע את הכל. כתוב בספר הזוהר. לא תעשה לך פסל ותמונה. כל מי שאומר דבר שלא שמע מפי רבו, עובר על לא תעשה לך פסל. ראיתם אורח חיים הקדוש? ואומר ואומר ופירושים ופירושים. הוא שופר בלי סוף. הוא לא שמע מפי רבו. הוא כן שמע. אנחנו לא שמענו. יש לך בעיה. הוא שמע. זה כתוב בהספד של הרב קוק על אבני נזר. בספר מאמרי הראייה. שהיה בעל חידושים עצומים. אבל זה לא המצאות שלו. רבי אליעזר בן הורקנוס אמר, הוא לא אמר דבר שלא שמע מפי רבו, מסכת סוכה כ"ו בערך. אבל כתוב, גם בפרקי רבי אליעזר ועוד, שפעם רבן יוחנן בן זכאי כיבד אותו לומר דבר תורה, הוא אמר דברי תורה, שלא שמעתם אוזן ממות יהושע בן נון, נשק אותו על ראשו וזה. אבל הוא אמר, לא אמר דבר שלא שמע רבו. אומר הרב קוק, אם היה כתוב הוא לא אמר דבר שלא אמר רבו, זה שלה. הוא לא אמר דבר שלא שמע, הוא שמע. אתה לא שמעת, כי הראש שלך סתום. אבל מה שהוא אמר, הוא שמע את זה בתוך דברי רבו. ואתה לא שמע. מכאן להערה כוללת. יש בימינו הרבה אנשים שכותבים הרבה מאוד ספרים מעניינים. אנשים מאוד מוכשרים. מוכשרים בספרות, מוכשרים בידיעות, מוכשרים בתורה. וכותבים הרבה מאוד ספרים עם דברים חדשים. מה פירוש דברים חדשים? חולקים על מה שמקובל. וזה נורא מעניין, כי זה אתגר, וכולי וכולי. לא אזכיר את השמות בשביל להזכיר שמות, מי שיודע, יודע, לא יודע, לא יודע. דברים חדשים, מעניינים. אחד כתב, שאין השגחה פרטית. מה? הוא מוכר את זה מהרמב״ם. אני יודע, מכיר את ההוכחות מהרמב״ם. אני יודע שיש כזה. הוא מוכיח. מעניין, מעניין, זה מגניב, מלהיב, משדיד, זה נזר. וכל מיני דברים כאלה, הספרים האלה מאוד מאוד מעניינים ומאוד נמכרים ומלהיבים. אבל הרבנים הרגילים, הם כותבים ספרים משעממים, חוזרים על אותם הדברים. זה הסבר קטן פה. הסבר קטן שם. יאללה, נו. בואו נדפדף, משהו. לא. משעמם.
ספרים, אמונת איתנו. כמה יש? 10 כרכים? 14 כרכים. וכמה יש חוברות? 50 חוברות. משעמם. הוא משעמם. הוא אומר דברים שכולם אומרים. אז בשביל זה אני לא צריך אותו. גם אני יכול לומר דברים שכולם אומרים. משעמם. איי, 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 אומרת הגמרא. מי אהנו לנו רבנן, אומרים אפיקורסים. אף פעם לא התירו את העורב ואסרו את היונה. יאללה, חבר'ה, נו, משהו חדש. אז הספרים של החכמים הנאמנים הם משעממים. כי הם לא אומרים דברים חדשים. הם מסבירים את הדברים הישנים. הסבר כזה, הסבר כזה, הסבר כזה. משעמם. ואלה דברים חדשים, עבורים. זה כמובן, מיד זה מתפרסם ברשת, ומראיינים אותם, וזה, סוף סוף רב אחד אמר, וזה, גם בהלכה, וגם באמונה. אז יש לו, איך קוראים לזה, רייטינג, יש לו, איך קוראים לזה, לא זוכר, מילים כאלה. אבל מה נעשה? משה אמת ותורתו אמת. אז להיזהר מאוד מאוד. בעלי המוסר שאלו. ויתר השם, ויתר יצחק נוח אשתו וישמע השם יצחק. למה השם שמע ליצחק ולא לרבקה? קודם רבקה. יצחק צדיק בן צדיק. רבקה צדיק בן רשע. קושיה. מה החוכמה להיות צדיק בן צדיק? צדיק בן רשע? זה מעלה? לא, הם אומרים. כי הבן אוהב לחלוק על אביו. נמרוד. אז אם אביו רשע, הוא צדיק. אבל אם אביו צדיק, מסכן הבן הזה. הוא במלכוד. או להיות כמו אביו. או להיות רשע. בסוף, הוא מוסר את הנפש, כמו אבי. זה קשה, זה קשה. וכמובן יצחק היה כמו אביו, אבל נתיבים אחרים, אלו אברהם, אלו יצחק. הבארות אשר סיתמו פלישתים, חפר אותם יצחק, שחפר אברהם. כתוב. במפרשים. אותם הדברים שלימד אברהם והפלישתים סתמו, הוא פתח אותם, אבל בצורה אחרת. זה לא אומר שהבן חייב להיות זהה לאביו. הוא אומר אותם הדברים, אבל הוא מסביר אחרת. אבל זה אותם הדברים, אני משעמם. תגיד דבר אחר. יאללה נו. סוף סוף אחד שיגיד שאפשר להתחתן איש עם איש כדי שיהיה מגוון או שבשבת אפשר לטלפן כי בפעם לא היה טלפון או לא יודע מה או וכן הלאה אומרים כולם אותו דבר אומרים אותו דבר, מסבירים בצורה אחרת כדי שהדור יבין, אבל באמת אומרים אותם הדברים. משעממים. משבר נפשי. כן. אברהם אבינו היה קדוש עליון. לא, אברהם אבינו היה נבלה. זה מעניין, זה מעניין. תביא, תביא. ומי שרוצה לדעת יותר דברים, כתבתי על זה ספר שלם, שנקרא תורת אמת. איך לומדים תנ"ך. גם דברים משעממים, גם קצת לא משעממים. כי זה להתווכח עם אלה שלא משעממים, אז זה קצת מעניין. לסתור את דבריהם. בקיצור, להיזהר מאלה שאומרים חדשות. חדש אסור מן התורה, אמר החתם סופר.
אמר רב קוק במאמר הביקורים, במאמרי ראייה, חדש אסור מן התורה, אלא אם כן תוכיח שהוא ישן. אז הוא ישן. אז הוא לא חדש. הוא ישן שנשכב, הוא ישן שמסבירים אחרת, אבל אנחנו ישנים. אנחנו לא חדשים. חדשים לבקרים, לא סערום, אבותיהם, וכו' וכו'. כל דבר חדש, מאוד מאוד להיזהר. רבי נחמן, הוא כותב כל הזמן, אני לא אומר דברים חדשים, אני אומר דברים ישנים. אז יש שחולקים עליו. לא נכון, אתה אומר דברים חדשים. טוב, מחלוקת. אבל הוא אף פעם לא אומר, כן, אני אומר דברים חדשים. הוא אומר, לא נכון, אני רק אומר דברים ישנים. כל הזמן הוא חוזר על זה. טוב, עד כאן דברים ישנים.